טוב, תורי. שמי לימור שריר, אני רופאה וסופרת. כבוגרת הפקולטה לרפואה על שם סקלר, תכננתי את קורס ספרות רפואה, דו-שיח סופרים רופאים, ראשית, במיוחד לסטודנטים לרפואה, תוך שילוב שני העולמות. בספרי האחרון, מרטין בובר, מבט מקרוב, אני דנה בין השאר בחשיבותו של הדיאלוג האנושי, ביחסי אני-אתה, כפי שבובר כינה זאת, גישה שאומצה בתחומים רבים, ובין השאר ביחסי מטפל-מטופל. לנגד עיניי עמדה גם החשיבות בשיוך לימודי הרפואה לתחום נרחב יותר של ההשכלה הכללית, כפי שהיה נהוג בעולם העתיק ובתקופת הרמב״ם. דיקן בית הספר לרפואה פרופסור יוסף מקורי תומך זה שנים בשילוב תכנים הומניסטיים בתוכנית הלימודים של הסטודנטים לרפואה. אני מקווה שהגישה הזאת, יחד עם החוויה האינטלקטואלית שנחווה כאן כולנו יחד, תתרום לכך שבוגר הפקולטה לרפואה יהיה לא רק רופא, אלא גם אדם. הנושאים שידונו בקורס הם חיים, מוות, חולי, הם נושאים אוניברסליים, ועל כן אני רואה חשיבות רבה בפתיחת הקורס לסטודנטים מהחוגים השונים במסגרת החינוך הפלורליסטי והאינטרדיסציפלינרי שאני מאמינה בו. בקורס יופיעו אנשי רוח ורפואה המצטיינים בתחומם, והם אף מייצגים זרמים שונים ורבגוניים בחברה הישראלית. אני מודה שוב לפרופסור מקורי שנענה לבקשתי ופתח את הקורס לכולם ולצוות הפקולטה שעזר בארגון הקורס, ואני מאחלת לכולנו בהצלחה. עכשיו בסדר? אוקיי. עכשיו, כפי שאמרתי, המרצים הם לא רק מצטיינים בתחומם, הם אנשים מעניינים בצורה בלתי רגילה. אתם תראו, אחד לאחד. נתחיל עם פרופסור אבי אורי, הוא פרופסור מן המניין פה בפקולטה, הוא מנהל מחלקת שיקום נוירולוגי בבית החולים רעות, הוא אדם עשיר ביותר שאוהב לכתוב ויוצר, הוא לא אוהב שאני מדברת על זה, אבל הוא היה בשבי המצרי במלחמת יום הכיפורים ושוחרר למזלנו ולשמחתנו, ובנוסף יש לו להקת ג'אז משל עצמו. והוא יסביר לכם קצת, נעשה הקדמה כללית על סופרים שהם רופאים, אחר כך נעבור למרצה המעניין הבא. פרופסור אבי אורי, שהיה מורה שלי גם בפקולטה, בבקשה. תודה רבה. וואו, איזה מבוא. ממש קצר, דוקטור מרגולין, אני אהיה מאוד קצר. תודה לימור. אני רוצה להקריא לכם קטע, שומעים אותי עד הסוף, זה בסדר? מתוך ספר שנקרא אלוהים ואלווירה. מישהו קרא את הספר? עד הפעם הבאה שניפגש אני מבקש לקרוא את הספר. הספר מתורגם כרגע לאיטלקית מעברית ועומד לצאת באיטליה. בכל אופן, זה סיפור שמתאר חליפת מכתבים בין סטודנט לרפואה שהוא נכה שיתוק ילדים, ובין כומר קתולי, ושניהם ילידי תושבי כפר קטן בסיציליה. במהלך המכתבים ג'וזפה, זה הגיבור הנכה שלנו, בן למשפחת דייגים קשת יום, דן עם הכומר לאורך הספר. הוא רואה בכומר הזה פטרון, מושיע, מנטור, והם דנים בהרבה נושאים, כמו אהבה רוחנית לעומת אהבה פיזית, נצרות, יהדות, אמונה, אתאיזם, פילוסופיה של חיים, ולבסוף המשמעות של הנכות הקשה שלו. אני אקרא רק קטע קצר, מה אומר ג'וזפה באחד המקומות. כל חיי משחר ילדותי אני נאלץ לגרור את הנכות המאמללת ותוהה מה גרם לו לאלוהים להחליט שדווקא אני, ג'וזפה, יליד כפר קטן בסיציליה, החלה בגיל 5 בשיתוק ילדים. ובולטת במיוחד היא אותה רגל אומללה, מנוונת, דקה, קצרה, מראותה שכאילו נוצרה כדי לאמלל אותי לעולמים. ומשנתקל במבטי אני מתאבה לקרות אותה.
להעלים אותה, לזרוק אותה לדגים בלב ים. אני שונא אותה כל כך, ולפעמים, יסלח לי אלוהים, אני שונא גם אותו על שברא אותי כך. את הספר כתבה דוקטור לימור שריר, סופרת ורופאה, אחד משבעת הספרים שהיא כתבה, ואני רק מחכה לספרים הבאים שהיא תוציא. היא הייתה סטודנטית שלי, ואני רואה שהדברים שדיברתי על שיקום נכים חלחלו עמוק, כך שהתיאור הוא מאוד יפה ומדויק. לאחרונה היא הוציאה ספר מדהים שאני קראתי בשקיקה ולמדתי הרבה מאוד. זה הספר על שיחותיה של לימור עם דוקטור יהודית בובר אגסי, על מרטין בובר, על הסבא שלה, וכך שלמדתי ארמון על הפילוסופיה של בובר ועל גרמניה והיהדות והשואה וארץ ישראל של אותה תקופה. אתם תראו שלאורך הקורס הזה, בטח זה יגרה אתכם לעוד קריאה וכניסה לעולמות נוספים, המפגש בין רפואה לספרות יש לה הרבה פנים. קודם כל, יש הרבה תיאורי מחלות, לא כל הרופאים שבינינו יודעים את זה, מחלות, תשמונות או מצבים רפואיים שנכתבו ותוארו על ידי סופרים ולא רופאים דווקא. לא אפרט, הנושא הוא נכתב על ידי אמיל זולה, צ'רלס דיקנס, המון מצבים, וויליאם שייקספיר כמובן, לואיס קרול, שרלוט ברונטה ועוד הרבים אחרים. אם תקראו קצת על הסופרים, תראו שזה לא בא סתם. כמובן, הם היו מאוד רגישים למה שקורה סביבם, אבל הייתה להם היכרות אישית, אם לא משפחתית, עם רופאים וחולים, כך שהדבר בא לידי ביטוי בספרים. או תיאורים שניתנו על ידי סופרים שבעצמם לקו במחלה, לא ראו את זה אצל מישהו אחר, אלא הם בעצמם דיווחו על מחלתם. למשל, דנטה או דוסטויבסקי חלו באפילפסיה קשה ותיארו אותה. הנס קריסטיאן אנדרסן, דיסלקסיה, זה מדהים איך סופר כל כך מפורסם, והוא לא יחידי חלה ולקה בדיסלקסיה. קריסטי בראון בשיתוק מוחי, לורד ביירון עם רגל כלובה, מה שנקרא קלאב פוט, ואפילפסיה. אבל מה שמרתק מאוד, רק במאה ה-20 היו 173 רופאים שהפכו להיות סופרים. אבל אם נלך בכלל להיסטוריה, נראה שגם לפני המאה ה-20 היו רופאים מפורסמים. אני רק אמנה 3-4, ג'ון קיטס, אולי מגדולי משוררי אנגליה, היה סיים בית ספר לרפואה, חלה בשחפת ולכן עזב את הרפואה ועבר להתמקד בשירה. ארתור קונן דויל, אביו של שרלוק הולמס, אי-ג'יי קרונין, צ'כוב, אוליבר זקס כמובן, וויליאם קרלוס וויליאם, תומאס בראון, אוליבר ונדל הולמס, קצת מאה ה-19, פרנסואה רבלה, עוד ברנסאנס, טוביאס סמולט, סומרסט מואם, היה גם רופא, גם סופר וגם מרגל, סלין, לצערי היה אנטישמי, אבל ספרים חשובים, ועוד רבים אחרים. המשותף, לפי דעתי, בספרות וברפואה, שפי שאני רואה את זה, שלשניהם יש היבט מוסרי, מורלי, ושניהם מסתכלים על האדם בלי משוא פנים, כמו שהוא. משום שרפואה, כמו שיוסי אמר קודם, רפואה ללא רגש היא משהו טכני, או רמזת לזה, משהו טכנולוגי, ואילו ספרות ללא רגש, וכמובן דיווח ללא משמעות. אני רוצה לאחל לכולנו הצלחה ובריאות, עושר, נהיגה מאוד זהירה, משום שאני עוסק באנשים שנפגעים בהמוניהם בתאונות דרכים, תאונות אחרות, ושנהנה מהקורס. תודה רבה. עכשיו, שומעים? כן. אני אציג את פרופסור רון מרגולין. הוא פרופסור מן המניין באוניברסיטת תל אביב בהגות יהודית מודרנית, והוא ראש התוכנית למצוינים, אופקים, שנקראת אופקים, ללימודי אזרחות בבתי הספר התיכוניים. וזהו, אנחנו מאוד סקרנים לשמוע. מה? יהדות כתרבות. על יהדות כתרבות, כן. אני מאוד סקרנית לשמוע את ההרצאה שלך ולשאול אותך שאלות. תתכונן. תודה רבה.
זה מרגש, במיוחד אחרי ששמעתי את ההקדמה של פרופסור מקורי, ובלי שדיברנו מראש, ראיתי כמה אנחנו חושבים באופן דומה על יהודם של הרצאות כאלה במסגרת בית ספר לרפואה. במבט ראשון ניתן לטעון שספרות, שומעים? שספרות עוסקת בחיים, ולפיכך הקשר שבין רפואה לספרות דומה לקשר שבין כל תחום אחר וספרות. ואכן, יש מי שמדברים על משפט וספרות, יש מי שעוסקים בכלכלה וספרות, וכהנה וכהנה. ספרות טובה היא לא רק מבדרת. או יש הרבה אנשים שחושבים שספרות תפקידה לבדר, להעביר את הזמן. אבל ספרות טובה היא הרבה מעבר לבידור. היא משקפת את החיים ואת הדילמטיות שבהם. יותר מכך, כמובן, היא מצליחה לפעמים אפילו להתוות דרכים ולבחון גישות שונות ללבטי החיים עצמם, ובמיוחד היא כלי להעברת ביקורת. יש מקרים שהצגה ישירה של הבעייתיות שבהתנהגותם של בני אדם נתפסת כתוכחה, וכיוון שהדברים שנתפסים כתוכחה גורמים באופן טבעי להתנגדות, היכולת שלהם לחלחל היא בסופו של דבר הרבה יותר מוגבלת. לעתים הכתיבה הספרותית בדרכה המסתלסלת, בדרכה העקיפה, בדרך שלמעשה אומרת הרבה פעמים דבר אחד בהרבה מאוד משפטים, דווקא בגלל כך היא מצליחה באמצעות הכתיבה הזו להעביר ביקורות עמוקות, תהיות עמוקות, יותר מאשר מסה פילוסופית ישירה, או אפילו מאמר ביקורתי עיתונאי בעיתונות, שמעורר באופן טבעי כשהוא חשוף, שהוא ישיר את ההתנגדות הטבעית הראשונה של כל אדם שהוא מגיב כמתגונן למשמע של ביקורת. כתיבה ספרותית מאפשרת לחשוב ביתר נינוחות על דברי הביקורת, והספק שמועלה בה יכול להתאמה בצורה הרבה יותר רגועה. הסופרים מעלים את הדברים כדברים שנאמרים בדרך אגב, תוך כדי זה שהם מספרים סיפורים. וזה אולי כוחה של הספרות, וזהו העיקרון שבעקבותיו ננסה ללכת קצת בהמשך השעה הקרובה. אני לא חוקר של ספרות, ואני גם לא רופא. אני עוסק בהגות יהודית מודרנית, כפי שאמרה לימור, אני עוסק בחינוך, ואני בשנים האחרונות עוסק בעיקר בהקשרים פילוסופיים בשאלת האחריות ובכל המשמעויות ובכל המובנים של מושג האחריות בתרבות המודרנית שלנו, שבה הוא הפך לא רק להקשר האתי הרגיל של אחריות של אדם לזולתו, אלא בעצם גם להקשרים של האחריות שלנו לגבי הדורות הבאים ולגבי המשך קיומו של העולם הזה שבו אנחנו חיים. אבל אולי בגלל שאני אינני עוסק בחקר הספרות, ואולי בגלל שאני לא רופא, אני קצת צופה מן הצד, יש לי לרגע זה לפחות איזשהו יתרון. משום שאני יודע שכתיבה ישירה, כמו זו שאולי האנשים שבאים מהתחום שלי, מהתחום של הפילוסופיה, איננה מושכת את תשומת הלב, כמו שיכול למשוך את תשומת הלב, ספר טוב, או עיבוד קולנועי טוב, או עיבוד תיאטרלי טוב לספר. סיפור יש בו הרבה משפטים מיותרים, לפחות מנקודת מבטו של הפילוסוף, אבל כמה שזה אבסורדי, יש בו עוצמה הרבה יותר גדולה לפעמים. ולכן, משום שאני אינני איש ספרות ואינני חוקר ורופא בעצמי, אני יכול אולי להקשיב מן הצד כשאני צופה או קורא יצירה ספרותית או צופה ביצירה קולנועית שמבוססת על יצירה ספרותית, ביתר דיוק בנימות הביקורתיות, בשאלות התוכן, בשאלות העומק, שעולות מבין השורות של הסיפור או מבין התמונות של סרט הקולנועי. חוקרי ספרות ישירים, הרבה פעמים, בעיקר בדור האחרון, מעדיפים לא לומר דברים כל כך ישירים, להגיד שספרות מעניינת מבחינה אסתטית, ספרות מעניינת מבחינה ביוגרפית, הם עוסקים בדברים האלה, הם מפחדים לדבר הרבה פעמים על ההארדקור, על השאלות שמתגלמות או שמוסתרות על ידי הסופר בין השורות. אבל אמרתי שאינני רופא, אבל אני פציינט.
כמו כל אדם, יש כאלה שהם צריכים להיות יותר פציינטים, יש כאלה שהם פחות פציינטים, אבל אני פציינט ואני חי בקרב פציינטים, והרפואה מטרידה את כולנו כי היא נוגעת בכולנו, ולא רק כמובן ברופאים. אמרתי קודם שהספרות עוסקת בחיים, ואם ספרות עוסקת בחיים, אז אני אומר משהו שאולי ישמע פרזיולוגי, ותכף אני אראה לכם למה הוא לא פרזיולוגי, אבל רפואה היא בעצם כמעט החיים עצמם. מאז ימי קדם רופאים עוסקים בקיום החיים, בריפוי מחלות, במניעת מחלות, במילים אחרות בהרחקת המוות מן החיים. נדמה לי שכבר כאן אתם יכולים לראות את יתרונו של אדם שעומד מן החוץ, והוא מוכן להגיד את הדברים בצורה החריפה ביותר. אני מניח שרופא יגדיר את עבודתו במילים קצת יותר ספציפיות. הוא יגיד שהוא מטפל במחלות, במניעה שלהם, הוא ידבר על הצלת חיים במצבים אקוטיים וכו' וכו', בתיקון עיוותים. אבל כשאני אומר שהרפואה היא חיים, אני אומר מתוך הניסיון האישי שלי. אמרתי, אני גם פציינט. אני אספר את הסיפור האישי שלי. כשהייתי בגיל הממוצע שלכם, סטודנט כאן באוניברסיטה הזו בגיל 24, פתאום הבחנתי שמשהו לא בסדר. צמאון, השתנה מרובה, הרזיה פתאום נעשיתי מאוד מאוד רזה. הבנתי שמשהו לא בסדר. הלכתי לבדיקות, ערכים גבוהים של סוכר בדם. לא יודע, נושבים כאן אנשים שעברו את התהליך הזה, לצערי יש יותר ויותר אנשים שנמצא אצלהם בגילאים צעירים מחלת הסכרת, אבל אבחון סכרת. האבחון סכרת. בחור צעיר שמתכנן לכבוש את העולם ולנסוע ופה ושם, מה יהיה? מה אני לא אוכל לעשות עכשיו? איך אני אתארגן? מה יקרה עם כל התוכניות? זה דבר טבעי ומובן מאליו. וכמובן, מה, אני אתחיל להיות משועבד לתרופות? מה זה אומר? מה פה? מה שם? שנתיים של ניסיונות להסתדר בכל מיני דרכים אלטרנטיביות, או גם לא כל כך אלטרנטיביות, אפילו גם בשלב מסוים, נכנעתי לרופא והתחלתי לקחת כדורים. אבל אנשים צעירים, מי שמתמחה כאן בסכרת יודע, או הרופאים שבין היושבים כאן יודעים, שבגילאים האלה שום דבר לא עוזר וצריך אינסולין. וזה נראה היה לי בלתי אפשרי לחלוטין. אינסולין? עשיתי כל מה שאפשר, כן? טבעונות, צמחונות, צמחונות כזו, טבעונות כזו, וכו' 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 וכו', לדחות את הקץ שלי, להפוך להיות תלוי אינסולין. ואז שכן, אדם שהיה יכול להיות אבי, שחלה בסכרת 30 שנה לפני כן, אמר לי, תשמע, אני רוצה לקחת אותך לרופא שלי מלפני 30 שנה. נדמה לי שהוא יפתור את הדילמה שלך. ישב במושב בית יצחק, גרתי בשרון, הייתי סטודנט כאן, במושב בית יצחק ישב אחד מזקני רופאי הסכרת, הוא הקים את אגודת הסכרת לילדים, אדם, אני מניח, נפטר ממזמן, כי אם אני לא טועה כבר אז, הוא היה פנסיונר וקיבל אותי באופן פרטי. בקליניקה שלו נפגשנו בערב, שעת ערב מאוחרת, הוא הושיב אותי לידו, אמר, תשמע, אני מצייר לך עכשיו כאן, את מה שיש בתוך גופך. אתה רואה, זה פנקרס, וזה תאי לנגרסט, והם בעצם אחראים על הפרשת האינסולין. שמע חביבי, אני אומר לך כך, אתה רוצה לחיות? זה כל העניין, אני רוצה לחיות. עזוב את הכל, שמע לי, אני אתן לך את ההנחיות איך להתחיל לקחת את האינסולין. יש לי ניסיון של 50 שנה, אני אומר לך, לא יעזור לך שום דבר. אבל מה שנחת, אני לא זוכר את האיש, האיש היה מאוד מבוגר, אני לא זוכר את שמו, אני יודע בדיוק איפה הוא היה, אני לא יכול להגיד לכם יותר מזה, אבל השאלה הזאת, בחור צעיר, היה יקה, אין, אני לא רוצה, אני לא שחקן, לא יכול לחכות אותו, בחור צעיר, אתה רוצה לחיות? שתיקה, עכשיו שמע בקולי. אז כשאני מדבר על רפואה חיים, אתם מבינים שאני לא מספר לכם סיפורים, אלא המכשיר הקטן הזה שמצוי בכיסי, כן, משאבת האינסולין, היא החיים שלי, שאני מודע לחלוטין לתלות העצומה בה. זה מגובה בהרבה מאוד מקורות.
יהודים שומרי מצוות שמתפללים תפילת 18 שלוש פעמים ביום, גם אם מתפללים אותה פעם ביום, גם אם הולכים פעם לבית הכנסת, בתוך תפילת 18 ישנה הברכה על הרפואה, או בעצם הבקשה לרפואה, רפאנו אדוני ונרפא, הושיענו ונבשע, כי תהילתנו אתה, והעלה ארוחה ורפואה שלמה לכל מכותינו, כי אל מלך רופא נאמן ורחמן אתה. במסורת היהודית, אלוהים נקרא רופא. אני לא רוצה לדון עכשיו בסוגיה של הרופא כאלוהים, עוד תדברו על העניין הזה בהמשך, אלא בתפיסה שעולה כאן שאלוהים הוא הרופא הגדול. למה? כי בתפיסה היהודית, משום שאלוהים הוא נותן החיים, הוא נשמת החיים, הוא משול לכן גם לרופא. הייתי אומר, הוא המאפשר את המשך החיים, החיים תלויים בו, ולכן הרופא, כאשר הוא מיילד, הוא שותף בהבאת החיים, כשהוא מרפא מחלות, הוא מונע פגיעה שיכולה להביא לאובדן החיים, וכו' וכו'. ביהדות ימי הביניים, גדולי ההלכה היו רופאים. זה לא רק הרמב״ם, גם הרמב״ן, דמויות למעשה גדולי ההלכה היהודית, היו רופאים משום שהם הבינו את הפסוק וחי בהם, שפורש על ידי חכמי התלמוד, על ידי התנאים והמוראים, כלמעשה משמעותן של המצוות, שלא למות בהם אלא לחיות בהם, ומכאן הרעיון הזה של פיקוח נפש דוחה שבת, הם הבינו את הפסוק הזה שצריך לגרום, וחי בהם זו מצווה לרפא, ולכן הם היו רופאים, ולכן הם הפכו את הרפואה למקצוע. כל זה עד כאן מאוד רומנטי, ואני מוכן גם להשתמש בדימוי שהרופא הוא המלאך הלוחם ומלאך המוות, העורב לכולנו בכל פינה ובכל רגע. כי גם כשהוא נותן בסך הכל אנטיביוטיקה במרפאה השכונתית, גם כשהוא מנתח את הפצוע כמובן, המדמם בסקרב או בתאונת דרכים, הרי בסופו של דבר כל הפעולות האלה קשורות לכך. אבל אני רוצה לשזור כאן היום, שלב יותר מתקדם של הדברים שלי, את ההרהורים הראשונים האלה על חיים ורפואה, וכבר זרקתי גם חיים ומוות, לדמות של אדם שהקריאה במחקרים שלו ובאיזשהו מקום הקו אישי שלי על המהלך האישי שלו הביאה אותי באמת לעסוק בנושא הזה של הרפואה ושל העיסוק באתיקה הרפואית, וזהו הפילוסוף היהודי הנס יונס, שהיה אחד מתלמידיו המובהקים של הפילוסוף הגרמני הידוע לטובה ולרעה, מרטין היידגר, וכשהוא הבין שהיידגר בגד בו ותלמידיו, ידידתו האישית ושותפתו באותם שנים ללימודים של יונס, הייתה הפילוסופת המפורסמת שאולי את שמה שמעתם, חנה ארנט, כשהוא הבין שהוא בגד בהם וקיבל על עצמו להיות ראש, יושב ראש ועד האוניברסיטאות הגרמניות תחת שלטונו של היטלר, ונשא נאום פרו-נאצי ב-33, יונס עזב הכל, עזב את גרמניה מיידית, ודרך לונדון הגיע בדרכו לפלסטינה, לארץ ישראל. למה אני מספר על יונס ועל כל סיפורו? יונס התגייס לצבא הבריטי, למרות שהוא לא היה בכלל צעיר כבר כל כך. במהלך שנות שירותו בצבא הבריטי, הוא החל לגבש את כיוון המחשבה החדש שלו, שהיה שונה לגמרי מהעיסוק הראשוני שלו, שהודגש או הדגיש יותר את חקר הדתות, ובמיוחד הדת הגנוסטית. מה שיונס עשה, הוא החל לגבש מחשבות על שאלות של חיים ומוות, על רקע האירועים השוטפים של המלחמה, הוא שלח אותם בגלויות לאשתו שחיה באותם שנים בחיפה. ולאחר שהוא השתחרר מהצבא הבריטי ולא נמצא לו מקום באוניברסיטה העברית, הוא קיבל מינוי בארצות הברית ועבר לארצות הברית והחל לפתח את רעיונותיו בסוגיות של פילוסופיה של הביולוגיה ושאלות של אתיקה וביואתיקה. רבים בעצם מהחברי הוועדה הביואתית בארצות הברית הם תלמידיו ותלמידי תלמידיו היום בארצות הברית. אני מזכיר את יונס, שאגב הוזכר בהקשר של ספרות ורפואה בעיתונות הישראלית לפני כמה חודשים במאמר של פרופסור דן לאור, ידידי שירצה כאן בשבוע הבא ואולי אפילו ידבר על הפרשה הזו. הוא כתב שם הסבר לספרו של עגנון שירה וטען שהוא חושב שהדמות של הרופא שם, דוקטור הרבסט, הוא פרופסור אדלר מאוניברסיטה העברית, שכולם היו בחוג הזה. יונס היה בירושלים, בין שירות צבאי לשירות צבאי הוא חי בירושלים והיה דמות
ספרות מוכרת וידועה מאוד בקרב אנשי האוניברסיטה העברית. היה מורה מן החוץ, לא היה מקום, היה מורה מן החוץ. הוא טען, דן לאור טען, שלמעשה עגנון מדבר שם בעקבות מאמר שיונס התפרסם, או ניסח את הרעיון של יונס, שהאידיאל הגדול של הרופא שעושה ניסויים הוא כשהוא עושה את הניסויים על עצמו. והביא את הדוגמה שם, היה שם את העיוות, הביא את הדוגמה שם של שיבה בעצם. הרעיון היה פרופסור שיבה שהוא הביא אותו שם. אני לא רוצה להיכנס לזה כי אולי זה נושא הרצאתו של דן לאור, אבל אני אומר לכם, כיוון ש... תבינו אם הוא יזכיר את העניין שמדובר באותו אדם. בביקור האחרון שלו בישראל, באותו בן 90 פלוס בשנת 92, הוא נשא הרצאה אחת ההרצאות האחרונות שלו, ואני מתרגם לכם את פסקת הפתיחה. מאז ימי קדם, בני תמותה כוננו על היותם בני מוות. ניסו שוב ושוב לברוח מעובדה זו, וגיששו אחר תקווה כלשהי לחיים נצחיים. רק בני אדם מכל שאר היצורים יודעים שהם חייבים למות. רק בני אדם מתאבלים על מתיהם, קוברים אותם וזוכרים אותם. המצב האנושי מאופיין ביותנו בני תמותה. שם התואר בן תמותה, מורטל, נוחס לבני אדם כאילו בעלי חיים אינם בני תמותה. בספרות האומרת והיוונית שלאחר מכן, המושג בן תמותה הוא מושג זהה לבן אדם, והוא מונגד לנצחיותם של האלים. בעקבות הדגשה אנתרופוצנטרית זו, לא ניתנה תשומת לב רבה לאמת הפשוטה שאנו חולקים את היותנו בני תמותה עם שאר היצורים, שכל החיים הם בני תמותה, שבאמת המוות צמוד לחיים, או בלשונו באנגלית, death is coextensive with life. במבט רפלקסיבי מתברר שכך חייב להיות, שאחד אינו יכול להתקיים בלי השני. המאבק על החיים הוא מאבק כנגד המוות, ושאלת המוות והמודעות למוות, לזמניות של, לזמניות היותנו כאן, למגבלות הקיום, לאי הוודאות לגבי יום המוות, הוא אחד מנתוני היסוד של ההוויה האנושית, אם לא הנתון הבסיסי והחיוני המשמעותי ביותר של החיים האנושיים. בתרבויות הקדומות תפס המוות עיסוק מרכזי ביותר. המצרים בנו תרבות אדירה שהמוטיב המרכזי שלה הוא בעצם שימור החיים לאחר המוות, כפי שאתם כולכם יודעים. המקרא הוא בעצם אנטיתזה לתפיסה הזאת. כן, הוא מורד בתפיסה הזו, שהחיים שועבדים, כן, העבדות במצרים משועבדת בעצם להמשך החיים, להבטחת החיים של המלך, של הפרעו, והאנשים שסביבו בעולם שלאחר מכן. ועכשיו כבר לא מגיעים כל כך למצרים. אתה נכנס לפירמידות, זה אחת החוויות, אני חושב, הגדולות, ואתה שאתה רואה את העוצמה האדירה הזו של הפירמידות הגדולות הללו, שכולה בנויה כדי לאפשר לשכון, להשכין את גופתו החנותה של המלך בתוך אותו מבנה אדיר, שנראה בכל פינה, מכל מקום, באזור של מאות, עשרות קילומטרים. המהלך המקראי הוא מהלך הפוך. הוא מהלך של הדגשת החיים, כאן ועכשיו, אבל גם בקרב היהודים הוא לא החזיק מעמד. והדתות הגדולות שממשיכות את המקרא, זו של האסלאם, זו של הנצרות וזו של היהדות הפרושית, שאנחנו, אותה היהדות כפי שאנחנו מכירים אותנו, אותה היום, חזרו לאמונה ושמו במוקד את האמונה בעולם הבא. באופן די מובן מאליו הרפואה מתייצבת בקוטב אחד של המשוואה הזו שצייר אותה יונס, כן, או של הקשר הגורדי הזה של חיים ומוות, והיא מתייצבת כמובן במבט ראשון, או בדרך שבה הצלתי את הדברים בראשית דבריי, בקוטב של החיים. הרופא באיזשהו מקום רואה במוות אויב שמולו הוא בעצם נאבק. מבחינה זה תפקידם של פילוסופים קצת להתפייס עם המוות ולמצוא בו נקודות אור, מקור לערכים ומשמעות בחיים כפי שמראה יונס, כדי לעזור לאיזושהי בעיה מרכזית שנובעת מהדיכוטומיה הקיצונית הזו שתכף אתמקד בה יותר. אונקולוג ידוע שטיפל בבן של מכרים שלי בשנה האחרונה, בחור שחלה סרטן ונפטר בגיל 31 לפני זמן קצר מאוד, ליווה אותו עד הרגע האחרון בנוכחות ההורים, וההורים שמעו אותו בעצם ברגע האחרון מסנן מפיו כללה וזועק, למה חמקת ממני? נאבקתי עליך יותר מאשר כל חולה אחר שלי.
הרופא כלוחם במלאך המוות, התיאור המרגש הזה שהם סיפרו, מימש את זה יותר מכל דבר אחר. אבל כמובן לא רק האונקולוג נאבק במוות, למרות שהוא עושה את זה אולי בצורה היומיומית ורגע, גם הרופא הפנימי שנאבק בווירוסים שמסכנים את החולה, וגם הפסיכיאטר שנאבק בדיכאון שמסכן את החולה שלו מפני מעשה אובדני וכו' וכו'. כולם בסופו של דבר הרי סובבים סביב אותו ציר. ובכל אופן, בתוקף היותו של הרופא מלאך החיים הנאבק במלאך המוות, הוא מעלה בקרבו ובקרב סובביו תחושות שונות של אי ידיעה, שאלות עמוקות שהוא שואל אבל גם הם שואלים, של מה עדיף ועל מה, ולפעמים מי עדיף על מי, ומה נכון יותר לעשות, ומהו המחיר הנפשי, ומה המחיר הסבל, ומה המחיר באיכות החיים שישולם עבור טיפול כזה או טיפול אחר. אנחנו מכירים היטב את העמדה הקובעת חד משמעית, שאלה בעצם לא השאלות שצריכות להטריד את הרופא, הרופא עליו לרפא, להציל את החיים. אבל לכאורה זהו פתרון המזהה לחלוטין בין הרופא למלאך החיים, אבל גם ההסבר לכך שהזיהוי שתיארנו קודם הוא השולט בעולם הרפואה של ימינו, הוא לא כל כך פשוט. גם כשהרופא נוקד בעמדה חד משמעית, שהוא רואה את עצמו כלוחם חד משמעי, בכל מצב ובכל רגע, מחשבותיו כאדם לא מרפות ממנו. הסביבה, המטופלים, קרוביהם לא מפסיקים לשאול שאלות מסוג זה שהזכרתי. אלא הרי לא שאלות תיאורטיות, אלא שאלות בעלות השלכות יומיומיות על החיים. הערכת חיים למול איכות חיים אם תרצו, הערכת חיים למול סבל בל יתואר במקרים מסוימים, אי הוודאות מה יקרה, האם הניבוי הסטטיסטי יחול על המקרה הספציפי, שם הסטיית התקן תהיה כלפי מעלה, אבל אולי תהיה כלפי מטה. מה הפלא שנמצא כל כך הרבה עיסוק בעניינים רפואיים בספרות? הרבה סופרים עוסקים ברפואה, יש רופאים שכותבים ספרות, הספרות היפה מלאה אפיזודות כפי שכבר הוזכר קודם. אבל הנס יונס שהזכרתי אותו קודם, ותכף תבינו למה אני אזכיר אותו לאורך הדברים הבאים שלי, הוא היה מהמטריעים הגדולים גם כנגד הסכנות התמונות בטכנולוגיה המודרנית ובשימושים שלה בתחום הרפואה, כאשר כמובן שאלת הניסויים בבני אדם, שגם רמזתי עליה קודם, העסיקה אותו באופן עמוק ביותר. אחד הדברים המזעזעים ביותר שהיו באושוויץ זו המרפאה המפורסמת של דוקטור מנגלה. תארו לעצמכם מה אדם כזה היה עושה היום 60 שנה אחרי זה עם כל ההתקדמות הרפואית הגדולה שעומדת לרשותנו. זה לא אגדה, האיש הזה היה. אנשים שהוא טיפל בהם בצורה מזעזעת חיו בינינו כאן בארץ. אנחנו לא מדברים רק על אופציות של מה שיהיה, אנחנו מתמודדים עם שאלות קשות שיכולות לקרוא מכיוון שהם כבר קרו. וכאילו מתוך תוכנית בלתי מתוכננת, אני לא יודע איך להסביר את זה, אני קבעתי את נושא ההרצאה שלי לפני כן, עלה בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, באולמות הקולנוע בארץ, הסרט החדש של הבמה הספרדי פדרו אלמודובר, האור בו אני חי. וכאילו המקרינים ידעו שאני הולך לדבר על הנושא. אבל היא מובנת, זה מובן תוך כדי הדברים שלי, לא שאני עוסק בספרות ורפואה מזווית של שאלות הביואטיקה. עכשיו זה יובן עוד יותר כשאני אקח את הדוגמה הזו של הסרט. הסרט מבוסס על רומן צרפתי בשם מיגל שכתב בצרפתית הירי ז'ונקה, סופר שנפטר לפני שנה בגיל 52, בגיל 55 בצרפת. הספר המקורי נכתב כבר ב-84 ואחר כך הוא הוציא מהדורה מעודכנת שלו ב-95 ולאנגלית הוא תורגם בשם טרנטולה ב-2002 ועכשיו הוציא אותו, ביים אותו או הפך אותו על מודובר לסרט לדעתי מדהים, וכיוון שאני חושב שכל מי שעוסק ברפואה צריך לראות אותו וכל מי שלא עוסק ברפואה גם צריך לראות אותו, למרות שהוא בהחלט לא קשה, לא קל בכלל, אז אני אשתדל לדבר עליו בלי לקלקל לכם את חוויית הצפייה. זאת אומרת, לומר כמה דברים על הסרט או בעקבות הסרט, ויחד עם זה אני מקווה שאני אגיד מעט מדי כדי להשאיר לכם את הטעם לראות אותו ולראות באמת את הדברים מהזווית שלכם על רקע הדברים שאני אומר. הסיפור הזה עוסק בכך בעצם בשאלה מה קורה כשהרפואה פורצת את גבולות האתיקה, או הרופא, או רופא אחד שם, כן, בניגוד
לחבורת הרופאים האחרת שבתוכה הוא מצוי, מתיר לעצמו כל ניסוי וכל מהלך, ופותח לו בעצם דרך שמובילה למעשה לאובדן דרך, בעקבות השתלטותם של רגשות נקם וסדיזם החבויים או היכולים לנצל את האופציות האדירות שפותחת לפני הרפואה, הטכנולוגיה הרפואית בימינו. בסרט הזה יש הרבה מעבר לדיון בשאלות של האתיקה הרפואית, וגם לא חסרה בו התחבטות חוזרת ונשנית שאופיינית לבמאי הספרדי הזה בשאלות של מיניות, החייתיות שבמיניות, זהות מינית, אבל גם הרבה מעבר לזה זהות אישית. אני רוצה להתייחס לכמה סוגיות העולות בו, ואינני כאמור מספר את כל הסיפור. מבחינתי הסרט הזה, האור בו אני חי, מטפל במעבר מרפואה מצילת חיים, שהיללתי אותה ובשיא הכנות לפני כן, לרפואה שבעצם אין מה שמרסן אותה, והיא הופכת למעצבת חיים, או שואפת לעצב חיצונית את אישיותו, או בכלים רפואיים, את אישיותו של האדם באמצעות השתלטות מוחלטת על חייהם של אנשים. אולי מה שאמרתי קודם על הרפוא, על הרופא כמלאך חיים נראה רומנטי ומיושן, אני יודע היטב כמו על מדובר שהרפואה היום עוסקת לא רק בהצלת חיים ולא רק בערכתם והטבתם, ואני לא רק מדבר על הרפואה הפלסטית, הרופא שם הוא רופא פלסטי, לכאורה רק פלסטי, אבל הוא בעצם עושה הרבה מאוד דברים, הוא גם כירורג והוא גם עושה הרבה מאוד עבודות בכל התחומים הרפואיים והמחקרים. זה לא רק הרפואה הפלסטית כמובן שמבקש לשפר את המרכיב ברפואה הפלסטית שמשפר את מראהו של של החולה, זה העניין הפשוט. המנתח הפלסטי בספרו של ז'ונקה ובסרט הוא מהנדס גנטי, הוא ממזמן הרבה יותר עוסק בדברים הרבה יותר בסיסיים מאשר עניינים אסתטיים. לרפואה בחיינו יש עוצמה שמעולם לא היה לה, היא מכילה מידע רב על הפרט. החולה מטופל במערכת גדולה והופך להיות תלוי לחלוטין במערכת הזו. הרפואה מושתתת כמדע מודרני על ניסויים, ואי אפשר להסתפק בניסויים בבעלי חיים. החולה הוא לא רק פציינט, הוא גם נתון במערכת ניסיונות של המערכת כולה, שאמור לשרת גם את החולים הבאים. ככל של מצבו של החולה חמור יותר, הפיתוי לנסות עליו תרופות חדשות גדול יותר מהשיקול המובן שבמקרים הקשים הרי הנטייה היא לחשוב שיכול להיות שאפילו אם לא יועיל אז לא יזיק, במקרים שמניחים כך. עד כמה החולה מודע לכך? עד כמה הוא מבין? עד כמה הוא מסכים? מה משמעות העובדה שהרופא משתמש בחולה שלו כחלק ממערך ניסויים רחב גדול? האם הרופא מודע למעשה שהוא עושה, שלא לדבר על שאלת המודעות של הפציינט? ומה בדבר הסיפוקים האנושיים הטבעיים הכרוכים בפעילות מלאת עוצמה כזו כמו הרפואה? מה לגבי, וזה נדמה לי אחד הדברים היותר עמוקים שעולים מתוך הסרט הקשה של אלמודובר, מה לגבי מומנט השליטה באנשים אחרים המתלווה לטיפול הרפואי? עד כמה כל רופא מודע לסיפוק טבעי שהוא מפיק מעצם הכוח והעוצמה שמוקנה לו על ידי התפקיד ושהמערכת והחברה מוסרת לו מתוקף אותו רופא? גם אם מטרתם של הניסויים לקדם את עבודתו של הרופא כמציל חיים ומעריך חיים, הרי השאלות האתיות שהעליתי כאן הן באות מממד אחר, הן יכולות להתקיים באותו זמן. באותו זמן שאדם עוסק בהצלת חיים, הוא גם מפיק את אותם חוויות, או את אותה יכול, או תלוי באישיות האישית שלו, או עלול להיות כאן פוטנציאל מסוים, שעולה אותם דברים שעולים מתוך הדמות הקיצונית מאוד שמופיעה שם בסרט, אבל החוויות, הרגשות שמפעילות אותה, במקרה הזה אסון אישי כפול שקורה לאותו רופא ומניע את כל ההתנהגות שלו, עד כדי כך שהופך ממלאך
מציל חיים למפלצת שבעצם לא מזהים אותה, כן? לכאורה לא רואים אותה, אבל יש משהו מאוד מאוד מפלצתי במהלכים שהוא עושה, שבסופו של דבר מביאים אותו לשנות לחלוטין את דמותו של האדם, שהוא בעצם מאלץ אותו, כופה עליו מנימוקים של נקם, להיות בעצם שפן הניסיונות שלו, והרבה הרבה מעבר לכך. שפן הניסיונות שבסוף הוא מאוהב בו וכו' וכו', אני לא רוצה לקלקל לכם כאמור את הצפייה. ממד אחר שעולה מהסרט האור בו אני חי, קשור כאמור ברופא כמעצב מחדש את האדם. בעידן של ניתוחים לשינוי מין, לדבר על הרופא כמציל חיים זה קצת חלקי וגם נאיבי. אם אנחנו לא רוצים להתעלם מחלק מהפונקציות האלה שקיימות היום ברפואה המודרנית. עד כמה ניתוחים המשנים באופן עמוק את זהותו של האדם מהווים התערבות בטבע שיוצאת משליטתם, או עלולה לצאת משליטתם של הרופא והחולה. ניתוחים כאלה מעצימים את חייו של אדם המתנדנד קודם לכן בין זהויותיו המיניות השונות, אולם יערב לנו שהחלטות הכרוכות בשינויים שכאלו תהיינה תמיד על טהרת הרצון החופשי של החולה, גם אם הוא חושב שזה הרצון החופשי שלו. בוודאי ובוודאי במקרים כמו בסרט הזה שהמעשה נעשה בכפייה והדברים אינם בכלל נרמזים אלא הם חד משמעיים. כביכול אבסורדים, דברים מאוד מאוד דמיוניים, אבל זה כוחו של יצירה ספרותית, שאתה מביא בעיות שבחיים הן חבויות בתוך סיטואציות נורמטיביות, על ידי הקצנה, על ידי זה שאתה מנסח אותם בצורה שם הרופא חוטף בחור, שעשה מעשה שלא יעשה וכו' וכו', ואני שוב רק רומז על המסגרת, חוטף בחור ובעצם עושה לו מערכת שלמה של ניתוחים שמשנה אותו לחלוטין והופכת אותו למשהו אחר לגמרי. אז ברור שזה משהו לא ריאלי, שזה משהו שנראה לנו דמיוני, עם הסתייגות קלה, הזכרתי קודם דוקטור מנגלה, דברים כאלה קרו באופן מאוד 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 ממוסד במאה ה-20, אבל ברור שהסרט לא רוצה להציג את המקרה הזה כמקרה אפשרי ביומיום, אבל הוא מציג את הבעיות העומק שעולות, השאלות הגדולות שמסתתרות מאחורי ההמחשה הקיצונית הזו שמופיעה שם. מי ערב שרפואה משרתת כוחות אפלים בשלטונות כאלה, או מגויסת בכוח על ידי אנשים, או בכסף וכו' וכו', לא תבצע את ערבויות בכפייה משיקולים פוליטיים, מתוך נקמנות, או סתם רוע. גם הפלסטיקה, וכאן נדמה לי כיוון לעמדה הפוזיטיבית של אלמודובר, שמעלה דברים קשים ביותר, אבל גם נותן איזשהו כיוון, או הייתי אומר אפילו העלילה המקורית של הסופר שעליה הוא בנה את הסרט. גם הפלסטיקה שהוא מביא שם מהותה הבסיסית הצלת חיים. השתלות האור באו לעזור, וזה גם חלק מהסרט שם, באו לעזור להציל אדם שנשרף בתאונת דרכים. אני יכול לומר שמעלילת הסרט ברור שהכל התחיל בניסיון להציל חיי אדם, והתגלגל לכפיית שינויים עמוקים מתוך רגשות אנושיים של נקם, תסכול ויצר שליטה ושבירת הקוד האתי המקצועי. ככל שהרפואה מתפתחת לממדים שהם כבר אינם אחד לאחד זהים עם העיקרון של הצלת חיים ושמירתם, כך יש לרסן אותה יותר ולהשגיח שלא תהפך חס וחלילה או במצבים מסוימים למשהו אחר. במהלך הקורס ידונו כל מיני, אני מניח, הקשרים רחבים ועשירים של ספרות ורפואה, אך אני בטוח, אני כמעט אומר, זה לא נבואה, שבשנים הבאות התחום הזה, השאלות האלה, התכנים האלה שתיארתי לכם מתוך הסרט והספר, והספר הוא כבר משנות ה-80, ילכו ויתפסו מקום יותר ויותר גדול. נראה יותר ויותר כתיבה שעוסקת בסוגיות כאלה ובהקשר הזה של רפואה ואתיקה. וזה יהיה טוב, זה יהיה טוב אם זה יקרה, מכיוון שזוהי אחת הדרכים הטובות, אולי זה דרך המלך שלא להוריד את הנושאים הללו מסדר היום הציבורי והרפואי. זו אחת הדרכים החשובות, אחד הכלים החשובים שיש לתרבות, בעיקר בעידן כמו שלנו, להעלות סוגיות מסוג זה, להציף אותן, אולי אפילו אם אדם מוכשר יכול לרמוז על כיוונים, או להציג את האלטרנטיבות הנורמטיביות באופן חד וחלק ברור בתוך העלילה שהוא מטפל בה. יונס פתח
את ספרו צו האחריות שהזכרתי קודם, ספר שבעצם הוביל את כל הכתיבה הפילוסופית והמודעות לסכנות של הטכנולוגיה, לא רק בתחום האתיקה הרפואית, אלא אולי הרבה יותר מפורסם בתחום האקולוגיה. הוא היה הפילוסוף של הירוקים, כשהם היו באמת ירוקים בגרמניה, המפלגה הירוקה בגרמניה. הוא פתח את הספר שלו בכך שהוא מסביר שיש משהו שהתרחש במאה ה-20 ששונה לחלוטין מהמצב שבו התנהלה התרבות עד למאה ה-20, ומסביר גם למה הדתות הגדולות, למרות שהצווים המוסריים שלהם הם מוחלטים ויש להם תוקף יותר גדול מאשר תוקף של החלטות פרלמנטריות שתלויות, כפי שאנחנו יודעים הרבה פעמים, ברוב ומיעוט של נציגים, וכוחם הוא הרבה יותר חלש. אבל למה בכל אופן הצווים הדתיים המוחלטים, למרות שגם בחברה הישראלית מקובל מאוד לשלב אנשי דת בוועדות האתיות, יש להם מגבלות מאוד גדולות? וההסבר שלו לדעתי הוא משכנע מאוד. אנחנו חיים בתקופה שחלה בה מהפכה אדירה בשאלת היחס שבין האדם והטבע. הדתות הגדולות נוצרו בתקופה שבה בעצם האדם עמד למול הטבע בעמדה של חשש, בעמדה של התגוננות מפני אסונות הטבע, כוחות הטבע השונים. האלים ואחר כך האל נתפסו או כמי שאחראים על כך, או בגלגולים גם של המדע, אפילו ראשית המדע המודרני, כמזוהים עם החוקיות של הטבע. המהפכות הגדולות או השינוי הגדול שיוצרת הטכנולוגיה במאה השנים האחרונות משנה את המהלך. אנחנו בעצם עומדים היום במצב שאדם הוא לא רק מתגונן, וגם היום אנחנו מתגוננים מפני רעידות אדמה ומפני אסונות טבע וכו' וכו', ואנחנו גם משנים את הטבע. אנחנו מתערבים בו, אנחנו משנים את האיזון הפנימי שלו. הבעיות שאנחנו מתמודדים איתם, או ההשלכות של השינויים העצומים האלה, הן בעיות חדשות. השואה שהזכרתי קודם בחברה הישראלית עוברת רדוקציה שוב ושוב רק להקשר או למסקנות הלאומיות הספציפיות שהוסקו על ידי הציונות. אבל הזכרתי קודם, רמזתי קודם, של השואה יש, ואושוויץ מסמלת בהקשר הזה של הנושא שלנו גם דברים אחרים לגמרי. היא מסמלת בדיוק את המפנה הזה, אומנם בשלב ראשון בהקשרים יותר האנושיים, ורק לאחריה או בסיופה של מלחמת העולם השנייה אנחנו עדים הרי לסכנות האדירות או לעוצמה האדירה של השימוש בנשק אטומי, שכמובן מתחיל את כל העידן של הדאגה שלנו מפני ההרס והסכנה שאנחנו עלולים לחולל בעולם. השינויים האלה, אלה שינויים שאנחנו מתקשים להבין אותם. הנזק שעודה גורם אדם היום הוא לא רק לזולתו, אלא גם לדורות הבאים. כן, יונס הוא איש, אם לא הראשון, אז אחד, אני יודע אפילו הראשון, שהכניס למודעות את העניין הזה של הדאגה לדורות הבאים. כן, העלה את הסוגיה הזו. גם אם חולקים על עמדותיו הספציפיות, אבל עצם הסוגיה הזו. זאת אומרת, באופן מדהים, כן, המהלך, אם נדבר על המקורות היהודים, היה לא יאמרו עוד, אבות אכלו בוסר בשני בנים תיקנה. והיום כן, כשאבות אוכלים בוסר, כשאבות עושים את מה שאסור לעשות, שני בנים תיקנה. מי שישלם את המחיר זה הילדים, זה הדורות הבאים. והפתרון עם בעיה כזו, כן, אם העיקרון הזה במחשבה הדתית היה העונש האלוהי, הפתרון במציאות שלנו הוא כמובן המניעה שלנו והמודעות שלנו וההגנה שלנו מפני עצמנו או מפני הסטיות המסוכנות. יונס אומר כך, ואז אני סוגר את המעגל דרך ההקשר שהזכרתי אותו קודם. Life carries death within itself. רופא לכאורה צריך להיזהר מכל משמר מהתבוננות פשוטה כזו על החיים. כי אם אתה בזמן הטיפול תחשוב על זה שהחיים נושאים את המוות, אז הוצאת את האוויר מהגלגלים. כן? בזמן שאתה מטפל בהצלת חיים, אתה לא חושב בעצם על איזשהו מבט פילוסופי כזה שהחיים והמוות כרוכים זה בזה. ומצד שני,
האנשים שהכי קרובים אל המוות הם הרופאים, האנשים שמתמודדים עם המעברים הללו, אולי יותר מכל אחד אחר, הם אנשי הרפואה. בני אדם נוטים לראות במוות רע. במדרש היהודי, מלאך המוות הוא שטן. אולם לא היינו חיים חיי נצח, באמת, לא היינו אימורטליים. הייתה עובדת לנו משמעות החיים בערכם. הזמניות, רגע המוות שאיננו ידוע, הם שהופכים את הכאן ועכשיו לבעלי ערך שלא יסולא בפז. מוות מוקדם הוא אסון, איסורי המוות הם נוראיים לפעמים, יש מי שמתמזל מזלו. ובכל אופן, מוות בעיתו איננו דבר רע. המוות הופך את החיים לבעלי משמעות. יונס אהב לצטט את פסוק י' ב' מתהילים קוף. הוא בא אחרי פסוק י' שאומר ימי שנותנו בהם 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה ורעבם עמל ואבן תיגז חיש ונעופה, כן? זה החוויה הידועה, אבל אומר מה שחשוב זה הפסוק שבא שני פסוקים אחר כך. למנות ימינו כן הודה ונביא לבב חוכמה. לא פשוט, זה עברית קשה. אז הלכתי לפרשן הגדול של תהילים, רבי דוד קמחי, והוא אומר כך: לפי ערך מיעוט השנים כן תרבה לנו חוכמה לדעת הכל במעט זמן, ואז נביא גם אנו לבב חוכמה. רוצה לומר, אם תיתן בנו הרבה חוכמה, אז נדע לחשוב, לתור ולחפש בה, לבוא אל עומק הדבר. לדעת לספור את הימים, להבין בעצם את זמניותם של החיים, הוא סוד של חוכמה שמתגלה מתוך המודעות הזו למוגבלות, והערך של החיים שמתגלה מכך, העומק של הערך שלהם. לחיות ולפעול מתוך המורכבות הזו, זו חוכמה עמוקה וגדולה. והרופא עומד שם בצומת, בצומת הגדולה הזו, במפגש הדרכים שבין החיים והמוות, ששם תמון סוד גדול. בסופו של דבר הריפוי נועד למנוע את המחלה והזיהום שסופה מוות, אך לא מתגברים עליהם. הרפואה ניצבת למול חרדתו העמוקה ביותר של האדם. חרדת המוות מחייבת אותנו להישיר מבט גם מולו. ואין ספק שהמפגש הזה הוא גם המקור הבלתי נדלה ליצירה הספרותית הקשורה ברפואה. היכולת להכיל גם את ההבנה של הקשר המורכב הזה שבין חיים ומוות היא כנראה איזושהי חוכמה גדולה מאוד שאנחנו מייחלים להגיע אליה. תודה רבה. עכשיו אנחנו בעצם הקורס הזה בנוי עבורכם, פשוט עבורכם, ואתם צריכים, אם מעניין אתכם, תעלו שאלות, תשתתפו, תביעו הרהורים. אתם יכולים לעשות כאן, אני לא יודעת איך קוראים לזה, לסטודנטים בפסיכולוגיה, דינמיקה קבוצתית, כן? דיאלוג, נימור, אנחנו מכירים בעקבות הספר שלך על בובר, אני חוקר של בובר, אז זה הזמן לממש דיאלוג. עכשיו, אני יודעת שבתחילה יש איזה הלם כזה של הסטודנטים, הם נורא פוחדים, והם לא, יש איזה כיפאון, לא יודעים למה הם הולכים, אבל עם הזמן הם משתפרים ועולים ובאמת שואלים שאלות שמעניינות אותם. אז קודם כל אני מודה לפרופסור מורגולי על הרצאה מרתקת. נזמין את פרופסור אבי אורי שיעזור לנו להעלות קושיות, כן? בוא ועלה, אחד שנגע במוות, הזכרת את המוות, הוא ממש אני מדבר והוא עושה. כן, הוא פעם הסביר לי שהוא נפצע בטנק במלחמת יום הכיפורים ובלט על האוויור בערך, והוא לא אוהב לדבר על זה, הדבר הכי מעניין, הוא לא אוהב. יום אחד אני אצליח באחד הקורסים שאני אקרא מאוד סקנה, אני אראיין אותך ואתה תסכים. יאללה, בואו נשב ונשאל לנו שאלות. יש לנו עד 4. כן. 4. טוב, יש מישהו שרוצה להתחיל לשאול או שאנחנו נתחיל לשאול? כן, עכשיו תשמע. אתה צריך לבוא הנה, לקבל את המיקרופון, כי הקורס הזה מצולם, לא שומעים פה כלום אם אתה, ולהגיד מאיזה חוג אתה. בוא.
אתה טוב. מה? לא, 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 לא. טוב, איך קוראים לך, מאיזה חוג אתה? אוקיי, שלום. לי קוראים יאיר מפסיכולוגיה. אז בתור פסיכולוג, יש לי תהייה פסיכולוגית שרציתי להעלות, שאין לי בדיוק תשובה אליה, אבל רציתי אולי לשמוע כמה דברים עליה. דיברת על זה שאנשים לא יודעים, אנשים בעצם יודעים שהם הולכים למות. אז אני רציתי להתעניין עם רופאים מאוד יודעים שהם שאנשים הולכים למות, או מאוד לא, מאוד לא מבינים את זה. ואולי דווקא חוסר ההבנה הטוטלי שלהם שאנשים יכולים למות זה אולי משהו שנותן להם את הכלים להתעסק במוות ובעצם לנסות לבטל אותו באיזשהו אופן. הבנת אולי להדחקה? מנגנון של הדחקה? יכול להיות? גם שאנשים לא רוצים להבין את זה? אני חושב שהרופא צריך להתחיל בתשובה. תודה. וואו. טוב, בשעה הקרובה אני אנסה לענות לך. אולי אני אגיד באמת לשניכם. בתחילת דרכי הרפואית, איכשהו יצא שמלחמת יום כיפור הייתה, ואולי לפני זה, אני חושב שכולנו צריכים להיות אופטימיים, הרופאים, אתה כל הזמן אמרת הרופאים, אבל זה גם אחיות, זאת אומרת, זה כל הצוות הרפואי שנמצא מול הצוות הרב-מקצועי היום, היום אין כמעט את המודל של האומניפוטנטי, אני לבד, זה צוות גדול, וברפואה שאני עוסק בה בשיקום זה אסנציאלי, זה... ואנחנו מחונכים לאופטימיות, אם לא נהיה אופטימיים, אנחנו מדברים על החיים, על הבריאות, בסדר, להילחם במחלות זה בסדר, אבל איכשהו זה מודחק באמת, זאת אומרת, העיסוק הוא לא פסיכולוגי כל הזמן. אני הדרכתי פעם יחד עם פרופסור זהבה סולומון מעבודה סוציאלית, מאסטר של בחורה מעבודה סוציאלית שחקרה, ופרסמנו את זה אחר כך, על מוות אישי אצל רופאים. על הפחד ממוות אישי אצל רופאים. וחילקנו את זה בין חילונים לדתיים, לבין בעלי השכלה שונה מבחינת הרקע בבית. במשקנות, אני לא רוצה להגיד פה כי... אתם אולי בשלבים טריים מדי בשביל להתמודד עם זה, אבל הרבה חשוב מה אנחנו מקבלים בבית, ואם אנחנו מקבלים בבית זה גם החינוך הרפואי, זה חלק מזה כאן, וחינוך של בעלי מקצועות אחרים, האופטימיות, אני חושב, לראות את הקושה מלאה ולא לא את הקושה, את החלק המלא, זה בבסיס כל העניין. קצת לחזור למלחמה, אני רואה שאת דוחקת בכל מה מזכירה את זה, אז אני בשתי מילים. באמת בסוף הסטאז' יצא לי ככה הגורל, לא כל כך גורל, זה אני לא מאמין בגורל עד די כך. ביקשתי, אני לא יודע היום מה קורה, אבל הסטאז'רים היו צריכים לעשות חודש אחד שירות צבאי מתוך ה-12 חודשים של הסטאז', ומכיוון שניסיתי באמצע שנת הסטאז' אז ביקשתי שזה יהיה אחרי זה. אחרי זה, זה היה תקופת החגים של 73, ספטמבר, אוקטובר 73, כך יצא שאני רופא בן 25, צעיר, עם קצין רפואה פה, עוד לא ממש, והדוקטורט חיכה לי כאן, לא הייתי אמור, הייתי אמור להיות בתעלה בזמן שמחלקים את הדוקטורטים, את התארים. בכל אופן, מלחמת יום כיפור פרצה, ואני מוצא את עצמי במעוז של 21 איש, ופתאום המורים שלי, שהיו ישעיהו ליבוביץ, ופרופסור יהודה פריד, ובריל, אנשים שהלכו אותי, ושאנחנו היינו, לא היו קורסים כאלה נהדרים, אבל הם לימדו אותנו בשנים הראשונות של הרפואה, באמת היסטוריה, פילוסופיה, ובעצם כל מה שאתה אמרת, אבל פרוס לאורך סמסטרים, ועד היו טרימסטרים, הם לא היו על ידי, ואני צריך להחליט לבד. למשל, מפקד המעוז שלי, בחור בן גילי, הייתי צריך לכרות את ידו. כמובן, בלי שום ידע, אין מה לעשות, אתה מאלתר. ובאמת, הרגע הזה של להציל את החיים עמד לפניי. שלושה ימים היינו צמודים אחד לשני, כאשר בחוץ מסתובבים מצרים והורגים כל מי שמסתובב בחוץ.
ברגע מסוים האיש מבקש, הסבל הוא אדיר, נגמרו לי התרופות, נגמרו לי הנוזלים, והאיש רוצה שאני אקפד את חייו. עכשיו, זה מה שרציתי להעיר לך וכתבתי פה. הנושא הוא, ברפואה הוא לא רק להציל חיים. אני יודע שזה החלק הדרמטי שאולי אתה כלא רופא, ואולי חלק מה-40% שיושבים פה שהם לא במדעי הרפואה, זה לא הכל. אנחנו היום מדברים לא רק ברפואה שלי שהיא שיקומית, אלא על איכות חיים. לא מספיק להציל את החיים. נכון, אנשי הכירורגיה, טיפול נמרץ, כל הפרמדיקים, כל המערך הזה, רפואה צבאית, רפואת חירום, רפואת הדרמטית, ההירואית, ה-ER שאתם רואים בטלוויזיה, היא באמת דנה בדברים האלה. אבל זה קטע קטן מאוד מהרפואה. רוב הרפואה, אני חושב, בעיניים שלי, אני עוד מעט 40 שנה רופא, זה איכות חיים. זאת אומרת שהחלק האופטימי שלנו, עד הסוף, צריך להיות עם איכות טובה. זה המלחמה שלנו. לא רק של הרופא, כמובן, של כל הצוות, עם פסיכולוגים, עם עובדים סוציאליים וכו'. בקיצור, נחזור לאותו קצין שמתחנן שאני ארוג אותו. למה? כי בשבועת הרופא יש לא רק את העניין של להציל חיים. כל שבועות הרופא, יש מאות, דרך אגב, בהיסטוריה, אבל אנחנו אימצנו את שבועת הרופא העברי שהיא גלגול של היפוקרטס פלוס אסף הרופא פלוס דונולוב ועוד כמה אנשים. הרמב״ם זה תפילה בעצם, זה לא שבועה. להציל מסבל, להפסיק כאב, וברגע שאני הורג אותו, זאת המילה. אני מציל אותו מסבל וכבל, וסבל. אבל מצד שני, להרוג זאת, זה עד היום, לפי החוק, נכון? יוסי, עד כמה שאני יודע, להרוג זה פלילי, גם ברפואה מתגוננת של היום, גם לעשות מחדל, נניח לא לתת נוזלים, או לא לתת דם, זה גם מחדל, או אנטיביוטיקה, כמו שאולי הזכרת פה בזיהום, זה מחדל. אבל מה לעשות שהיום הרפואה גורמת לכך בזמני שהייתי סטודנט, חיים היו חיים ומוות היו מוות. היה מוות, היום כבר לא. אני לא יודע מתי החיים מתחילים, אני לא יודע מתי החיים נגמרים, משום שהיום שלבי הגסיסה או השלבים שאנשים נמצאים בגלל התקדמות הרפואה בסוף הדרך, שהאיש כבר לא איתנו, אבל הוא מונשם, מחזיקים אותו עם נוזלים, עם אוויר, עם אנטיביוטיקה, עם מזון, הוא יכול להימשך שנים. והאיש כבר לא איתנו. אז כאן יש כבר בעיות ומעורבות של דת, של חוק, של פילוסופיה. לא אגיד לכם מה דעתי, אני לא הרגתי אותו, בסוף המצרים הרגו אותו, וזה שאני יושב פה מולכם זה תזוויג מקרים מוזר מאוד, כי כל מי שהיה על ידי נהרג, אבל איכשהו עשיתי החלטות, גם בחוסר ברירה אתה יכול לעשות החלטות, כי אני אופטימי, כי אני חושב שצריך להילחם על כל דבר, אבל עם איכות, לא עם חוסר איכות. אני לא יודע אם עניתי, אבל... מישהו רוצה לשאול? עוד מילה אחת לרון. אתה הזכרת את יונס, אני שבוע אחרי זה הגבתי במכתב למערכת לארץ ואמרתי שאני חושב שאדלר פה טעה, ושיבה, ושיבה המורה שלי גם, אנחנו כרופאים ובכלל לא אמורים לעשות ניסיונות על עצמנו. פה דן, אני לא יודע אם דן בעד יונס או נגד, אבל כי אם אדלר היה מת באפריקה באותו ניסויית, לא היה אדלר שיתרגם את צ'ארלס דרווין לעברית. אני מההרצאה שלך לקחתי משהו נוסף. אבי דיבר או בקשר לשאלה של התלמיד, על הנושא של קדושת החיים, איכות החיים, דבר שהוא גם כרופא שמתעסק בחולים שחלקם מונשמים במשך שבועות, חודשים ושנים. אני כפנימאי רואה את החולים האלה לתקופות הרבה יותר קצרות, ואצל מההחלטות הן הרבה יותר מיידיות. זה לעשות החייה או לא לעשות החייה. חולה מלא גרורות, תחיה אותו, תנשים אותו, לא תנשים אותו. המשפחה זועקת, לפעמים בתוך המשפחה אתה רואה חצי משפחה אומרת, אתה חייב לעשות את הכל, ומצד שני יש כאלה שאומרים, אל תנשים, תן לו לסיים את חייו בשקט, תן לו מורפין שימות. אני דווקא רוצה, אלה שאלות שאנחנו מתעסקים יום-יום. אני דווקא רוצה לדבר על משהו שאני הייתי רוצה שסטודנטים לרפואה ורפואת שיניים יקחו מכאן. אני אדבר על האלמנט של הכרת בגבולות הכוח, בגבולות גזרה. אני אומר את זה בלשון יותר צבאית לאנשים הצעירים פה. הנושא של הצנע לכת.
הנושא שכל אחד מכם צריך להבין שיש גבול גם ליכולת ההתערבות שלנו. אפילו שהיא אולי עומדת בקודים אתיים. אנחנו חייבים להבין שיש גבול, הנושא של הצנע הלכת, הנושא של הכרה בגבולות הכוח, הנושא של הכרה באי הידע. הנושא, ומכאן הדברים, הולכים ומתרחבים לעבודה יומיומית. היכולת להתנצל, היכולת להכיר בטעות, היכולת בלהבין שיש חשיבות ב-second opinion. יש חשיבות בלהביא עוד יועץ שידון איתך במקרה וינסה לפענח אותו. אלה אלמנטים שאני לקחתי מהחלק הראשון של ההרצאה שלך. כלומר, אין ספק שהחלק השני הוא הרבה יותר קשה לנו, כי זה מעמיד אותנו בפני שאלות אתיות מאוד חזקות. אבל אני מדבר על היום-יום. היום-יום זה הנושא של הצנע הלכת, זה הנושא של להבין, של האומניפוטנטיות, זו אחת הסכנות הגדולות של רופא. אומניפוטנטיות זה אני הכל יכול. זה אחת הסכנות הגדולות לרופא. ולכן, אם אני רוצה שהסטודנטים שלנו ייקחו משהו מהרצאה, בנוסף למה שאמר פרופסור אורי, זה העניין שאנחנו צריכים להצניע לכת. אנחנו צריכים להבין מהרגע הראשון שאנחנו מוגבלים ביכולות שלנו, ולאור המוגבלות הזו אנחנו חייבים לפעול. וזה אומר לכל משמעיות. זה אומר, והגית בו ביומם ולילה. זה אומר שאנחנו כל הזמן צריכים להתעדכן. זה אומר שאנחנו צריכים להבין שאנחנו לא, כמו שאמר כאן פרופסור ארי, one man show, אלא אנחנו עובדים בצוות. אם זה אחות, עובדת סוציאלית, דיאטנית, מרפא בעיסוק, או קולגה. זה אומר שאנחנו מתייעצים. זה אומר שאנחנו משתפים את החולה. זה אומר שאנחנו צריכים להכיר את החולה ואת הסביבה שלו, לא רק במובן של להכיר את מחלתו, אלא להכיר את אמונותיו, את דעותיו, את אפילו חלומותיו בנקודות מסוימות, שאיפותיו. לגבי היכולת שלו לחיות עם הנכות או לחיות עם המחלה. זה מה שהייתי רוצה, ואני חושב שנתת מבחינתי הרצאה יוצאת מן הכלל, אני באמת רוצה לברך אותך, כי אני חושב שבשעה אחת עשית מה שאנחנו נותנים לסטודנטים שש שנים. תודה. אני רוצה לחבר שוב את הספרות, כי אנחנו פה בקורס של רפואה וספרות. הכנתי שאלה, אני באמת חושבת עליה, מה מקומה של הספרות בדיון בהמתות חסד ובאחריותו של החולה למול אחריותו של הרופא? אני אתייחס לשאלה שלך אחרי שאני רוצה להעיר כמה דברים על מה ששמענו. אני הייתי מאוד זהיר, והדברים היו, חלק מהדברים שלי היו מרומזים, ואחרי ששמעתי את שני הרופאים, אז אני מרגיש יותר בקלות. זאת אומרת, גם תוך כדי זה שהזכרתי את המאמר שדן, ראיתי את המבט שלך, נזכרתי שאתה כתבת את התגובה, וגם התייחסתי תוך כדי זה, אם שמת להסתייגות שלך. זאת אומרת, שאני רציתי להוציא מהדברים שלו את הלב, ולא את הדעה הספציפית שלו. אני חושב שגם בחלק האחרון של הדברים של פרופסור מקורי על המוות, מהדיון של יונס במוות עולות כל המסקנות שאתה אמרת על הצניעות ועל להבין שבעצם ניסיתי לומר, אמנם הרשמית זה ככה, הדברים הרבה יותר מסובכים, ובאמת הסברת שהדברים הרבה יותר מסובכים זה לא רק חיים, לא רק הצלת החיים, אלא באמת איזה חיים ומה המשמעות של המעשים השונים שאנחנו עושים ברגע שעושה הרופא או הצוות הרפואי שמשליחים על החיים. המודעות הזו למוות היא המודעות למוגבלות שלנו, זאת אומרת המודעות לעובדה שיותנו בני תמותה הוא בעצם עובדת היסוד של החיים, שהיא אומרת שבעצם אנחנו לא יודעים, אנחנו הרבה פעמים יודעים בערך וכו' וכו'. אבל זה קשור גם לשאלה ששאל הבחור לפני כן, וזאת השאלה שבפילוסופיה נקראת הנצח שבנפש. זאת אומרת, אתה נגעת בדבר שהוא מאוד מהותי, פרופסור אורי דיבר על הדחקה או על בעצם צורת ההתמודדות בחיים עם עובדת המוות. אנחנו בעצם לא קולטים את המוות שלנו. הרי אם היינו קולטים את המוות במובן העמוק והחריף, או כשאנשים קולטים את המוות במובן העמוק והחריף, הם מאבדים את יכולת החיים, את יכולת העשייה. זאת אומרת, אם אתה בעצם שוקע במחשבות מורבידיות, אם אתה כל הזמן עסוק בדברים כאלה, אתה בעצם מתחיל להיות משותק. כוח החיים שלנו קשור לזה שאנחנו חווים את הנפשיות שלנו כנצחית.
אנחנו חיים בתוכנו בחוויה של נצח, לא אחרי המוות, אלא אנחנו חווים את החיים כאן ועכשיו באיזשהו מקום במובן הזה של הנצחיות. זה דבר מאוד עמוק ומאוד מאוד רציני, ולכן על הבעיות הגדולות האלה שאנחנו מדברים כאן, ושהספרות חושפת אותם ומתייחסת אליהם, צריך להפעיל סוג אחר של חשיבה. זאת אומרת, החשיבה הפילוסופית, כן? זה התרומה של החשיבה הפילוסופית או החשיבה המתבוננת שעושה הסופר, שהוגה ברעיונות האלה, היא באה באמת לתת לנו את הכלים לראות את הדברים מהזוויות האחרות ולהסתכל על עצמנו גם במקום אחר. כשהרופא פועל ונאבק על החיים, הוא פועל מתוך החוויה הזו של הנצחיות שבנפש, כן? הוא מנסה להעביר אותה אל החולה שלו, כן? הוא חווה אותה והוא רוצה שהיא בעצם תתממש גם במה שהוא עושה. וזה באמת עניין עמוק ביותר, זה עניין עמוק ביותר, זה באמת בלי להיות רופא, אני אמרתי, כי כולנו פציינטים וכולנו מגיעים היום באמריקה כבר אין פציינטים. איך קוראים? קליינטים, לא פציינטים. קליינטים, כן. אני שייך לדור הקודם כנראה. אם זה לקוחות, אז אני מעדיף את המושג המקורי. שאתה מדבר כאן. נוסי, לא שומעים אותך. אנחנו מנסים להסביר שיחסי לקוח מגיש, כמו למשל בסופרמרקט, אני מעריך שיחסי הקופאית עם הלקוח שקנה שקית פיתות ולבנה היא שונה באינטראקציה בין רופא לבין חולה, וההתעקשות של המערכות הכלכליות לראות את המטופלים שלנו כלקוחות, זה חלק מפילוסופיה שמנסים לשדר לנו. עכשיו, הפילוסופיה יש בה איזשהו אלמנט מוצדק, כלומר, לשפר את השירות, לטייב את המערכת, אבל הם פשוט שוכחים עדיין את הקשר המאוד אינטימי והמאוד ערכי שמאפיין את הקשר רופא חולה, מה שאין כן בין לקוח לבין קופאית במקרה הזה, או בין זבן ללקוחה או דברים מסוג הזה. ולכן זה אלמנט שאנחנו די נאבקים בו, משום שהמעסיקים שלנו היום מדברים על לקוחות, אבל בניו אינגלנד, שזה החוברת המובילה ברפואה, לפני כשנתיים שלוש יצא מאמר מערכת וכתב, Our patients are not our customers. החולים שלנו הם לא לקוחות שלנו, ואני חושב שזה דבר, שזה גם מסר שאנחנו צריכים להסביר, אם כי, כמו שאמר פרופסור אורי, המדיניות היום בעולם לראות בחולים שלנו, המטופלים שלנו, לא חולים, במטופלים שלנו כלקוחות. דבר שהוא לפעמים לא נתפס עם הבנתנו את המקצוע. כך שאני לא יודע מה נכון, אבל לפחות לי מאוד קשה עם זה. אני חושב שאחד הסיבות הייתה ש-the patient has no patience. אין לה סבלנות, הוא רוצה להתקדם. כן, בואי, בואי. היי, אני מיכל, אני סטודנטית לפסיכולוגיה, והאמת היא שזה מעניין אותי מה שאתה אמרת לגבי העניין הזה של פרופסור מקורי, לגבי העניין הזה של הפציינטים כלקוחות, כי אני שמעתי על זה לאחרונה, אני חושבת אולי ראיתי את זה בטלוויזיה, וזה מאוד מצא חן בעיניי דווקא, כי אני חושבת שזה מצחיק שאני פה מדברת מול סטודנטים לרפואה, אבל זה בטח משהו שמדברים עליו הרבה, העניין הזה של ההתנסות של הרופאים, וההתנהגות שלהם, למי לפחות, יצא להתקל לא מעט פעמים במפגש מול רופא, שמסתכל עליהם מלמעלה, שלא טורח להסביר לי מה הבעיה שלי, וכשאני שואלת, אני מבקשת הרחבה, אז מסתכלים עליי באופן, בסדר, מה הבעיה? כבר הסברתי לך, אין צורך לדבר על זה יותר, ויאללה, תצא חוצה, יש לי עוד. וסליחה, בעצם אני משלמת לקופת חולים, קופת חולים משלמת לך. אני הלקוחה שלך, ואתה צריך לתת לי שירות. זה שלמדת שנים בבית ספר לרפואה, זה אומר שאתה צריך להתנהל ככה. אז כן. איך קוראים לך? מיכל. אז יש לי הערות. א', יושבים כאן לא רק סטודנטים לרפואה, יושבים פה סטודנטים לפסיכולוגיה ולמדעי החיים ולהנדסה ולארכיטקטורה ולתיאטרון ולתסרטאות, ואני רואה בזה
אני רואה בזה יופי בלתי רגיל של חינוך פלורליסטי ואינטרדיסציפלינרי, לא רק כמו שאומרים באוניברסיטה מהפה לחוץ, אלא זה ממש זה החינוך, זה אתם, פה הרבגוניות, ופה הרבגוניות היא של המרצים, וכל אחד הוא לא רק מרצה, הוא מהווה סמל, הוא מהווה איזה דוגמה של זרם מסוים של החברה שלנו ושל עצמו. עכשיו, אני שולחת אתכם לשיעורי בית קצרים. המאמר שכתבתי פה, הוא מדבר על יחס, הוא מפרט מהי מטרת הקורס הזה, והקורס הזה מתקשר למה שאמרה מיכל, היא להפוך את הרופא שיבין את הצד השני של המתרס, שיבין את הפציינט, שלא יתנהג בהתנשאות, להגביר בו את הזיקה הבלתי אמצעית שעליה דיברתי בהקדמה של מרטין בובר, אני אתה הזה, גם ביחסי מטופל מטפל. וזאת מטרת הקורס בעצם, מיכל, עזרת לי להסביר מהי מטרת הקורס הזו, שאנחנו נחיה את זה ונחווה את זה, ויהיה לנו פשוט כיף כל ההרצאות. עכשיו נחזיר לאנשים המכובדים את המיקרופון. כמה הערות קצרות. א', שדיברת על הסרט שעוד לא ראיתי, הוא נקרא אור בו אני חי. אני קיבלתי פלקט כזה, עיתון הארץ צירף את זה באחד הבקרים, את הפרסומת, אז לי זה היה פשוט, הוספתי יוד, אני תמיד האורי שבו אני חי, אז זה פשוט לי. אבל אני חושב שהיית צריך להזכיר את איוון איליץ', שאני מציע לכולם לקרוא את זה, ספר שנקרא נקמת הרפואה. הוא פרסם, זה בעברית התפרסם בשנות ה-60, אבל הוא כתב את זה הרבה קודם, אני חושב. זה בשנות ה-80, סליחה, הוא פרסם את זה ב-64. הוא לא היה רופא, הוא היה דוקטור לתיאולוגיה, ואפילו לא יהודי, קרואטי נדמה לי. בכל אופן, הוא ניבא את כל מה שאמרת פה, הוא ניבא את כל התחלואים של הרפואה המודרנית, איוון איליץ'. במקרה זה גיבור של טולסטוי גם, אבל בלי קשר, זה היה שמו אמיתי. דבר נוסף, הרבה פילוסופים, רק נזכרתי בשניים מהם, היו רופאים, ג'ון לוק או לודוויג פלק, אחרי מלחמת העולם השנייה, יהודי, הגיעו לפילוסופיה מהרפואה, מההתבוננות בדיוק בקונפליקטים האלה שאתה דיברת. דבר נוסף, אני חושב שיש את חוק זכויות החולה שנחקק ב-96, אני חושב. לנו כרופאים אין חוק זכויות הרופאים, יש רק חובות, שבועות, מה לעשות ומה לא לעשות ומתי לעשות, אבל אין זכויות, אני ככה מקצין את זה, אבל הרבה מהדילמות אולי היו נפתרות אם היה איזה שאמנה חברתית מוסכמת גם על מדעי החברה, מדעי הרוח ובוודאי מדעי הרפואה, מה הזכויות שלי, אני רק יודע מה החובות. אני חושב שזה יפתח עניין, העניין של המטות החסד הוא עניין כל כך סבוך וכל מה שקשור בזה. אני קצת מכיר את זה כי הייתה תקופה שעבדתי עם השופט העליון מנחם אלון כשהוא כתב את פסק הדין המפורסם שלו בעניין הזה, אז הייתי באיזושהי תקופה עוזר שלו בהקשר מסוים, ופסק דין שפר המפורסם. אז אני יכול כאן, אני חושב שנצטרך כאן דיון שלם ויום שלם, אז לכן אני, גם בדברים שאמרתי הם מוכנים, אמרתי, אני לא נכנס לסוגיה הסבוכה הזאת, מספיק לי כל הדברים שאני מזכיר, בלי להיכנס לסוגיה שבאמת כל כך מורכבת, משום שאנחנו חיים בעידן של התפתחות כזו של הטכנולוגיות הרפואיות, של שאלת המתת החסד הופכת להיות, כפי שאתם גם חווים את זה, גם במישור התקשורתי וכל מדי פעם, כמורכבת וגם הרבה פעמים שכיחה הרבה יותר ויותר. לגבי הדמויות שהזכרת, בזמן שפתחת את הדברים, אני נזכרתי בדמות ששכחו אותה כאן, אבל היא מציגה עוד עניין, מכיוון שהיא משלבת ספרות, רפואה וחינוך, וזהו יאנוש קורצ'אק המפורסם. כן? כדאי גם להקדיש ליאנוש קורצ'אק, הפדגוג הגדול, הרופא הגדול, והסופר. הוא היה סופר שבעצם שלושת התחומים האלה השתלבו אצלו בו זמנית. הוא תוך כדי זה שהוא טיפל בילדים כרופא, הוא גם היה מחנך שלהם, והוא גם כתב את הספרות שלו. אולי כדאי באמת שזה ינסה. אני רוצה להקריא בפתח המאמר הזה, אני כתבתי משהו, אז אני רוצה שתקריא אותו לכבוד. זה כמו שקפיים, מה נעשה? ושונים צבעי הפרחים וגווני עיניהם של בני אדם. ונתתי אני את ליבי לראות, כי רק עלי הדעת מבקשים שיהיו כל בני האדם דומים האחד לחברו.
והחכם ישמח שיש בעולם יום ולילה, קיץ וחורף, זקן וצעיר. ויש ציפורת קרמים וציפור בשמיים, ושונים צבעי הפרחים וגווני עיניהם של בני האדם, ואלוהים אשר ברא את האדם זכר ונקבה ברא אותם. רק מי שאינו אוהב מחשבה, יצטער על השוני וירגז על הרב גווניות, המאלצים את האדם לחשוב ולראות ולהבין. יאנוש קורצ'אק. אם יש עוד שאלות בדקות שנותרו לנו, אז אנחנו רוצים לאפשר לכם קודם כל את הבמה. צריכים להתחמם. צריכים להתחמם. פרופסור שכנר רוצה לשאול שאלה. פרופסור שכנר הוא מנתח לב ילדים, מנהל המחלקה לכירורגיית לב בבורסון. אני רוצה להדגיש מה שיוסי פרופסור מקורי אמר, זה יבוא אליכם מוקדם מאוד. אני זוכר את היום הראשון שלי בהתמחות בניתוחי לב בבית חולים גדול, ואני גאה לעשות את התורנות הראשונה שלי, והנה אני נקרא למחלקה פנימית בקומה שביעית, אני רץ בכל כוחותיי, ושם על המיטה שוכב בן אדם בן 100 עם דום לב. ואני כמובן עם כל ה-12 חודשים של הסטאז' שעשינו והביטחון העצמי, אני מתחיל להחיות אותו בכל השיטות והוא חוזר. אני מבסוט, הנה הצלתי בן אדם. יורד למטה לחדר שלי שוב פעם, כעבור איזה שעה שוב פעם, ואני שוב פעם שובר לו את הצלעות, מנשים אותו מפה לפה, היה לו זקן גדול. דרך אגב, אתם תזכרו את כל המקרים האלה כל החיים שלכם. אני זוכר את השם שלו, זוכר איך שהוא נראה, לא אגיד בוודאי. וככה זה הלך 5 פעמים. בפעם החמישית, כשאני לוחץ לו על החזה והוא פותח את העיניים, הוא מסתכל עליי ואומר, אנא אישי הצעיר, אנא הנח לי. אין לכם מקצוע יותר קרוב לחיים ומוות כמו ניתוחי לב. אתם יודעים, אנחנו עוצרים בכל ניתוח כמעט את הלב, עושים את התיקונים ומתפללים שיתחיל לפעול. אז וכשהוא לא פועל, אני ראיתי כבר כל מיני סוגי רופאים. אותה בחורה שהייתה והתלוננה כל כך על הגישה של עמיחל, אז את פשוט לא נפלת על הרופא הנכון. אני גם כן נפלתי על כמה רופאים כאלה שעמדו בחדר ניתוח והם חשבו שהם לא אלוהים אלא סופר אלוהים, וכשהחולה לא חזר מהמכונת לב ריאה, אז הם לבשו את החלוק הלבן שלהם ועזבו את החדר. אני מציע לכם רבותיי, קחו את הניסיון האחר, תילחמו, כי יש לי סיפורים לספר לכם על כאלה שראו את האור הלבן ושדחפו, רצו להיכנס כבר לשם ודחפו אותם וחזרו וחיו הרבה מאוד שנים. תודה.